החל מהשעה 3 יתקיימו הרצאות מקצועיות בנושאי ביטוח, הרצאות העשרה ששווה וחשוב שלא להחמיצן. אתם מוזמנים להגיע ולצאת נזכרים. מי שיעלה עכשיו לבמה מסר לי את כרטיס הביקור שלו, ועליו כתוב, כך הוא מגדיר את עצמו, הרפתקן וחולם ומרצה. ואני הופך את הכרטיס, ויש שם ציטטה מדבריו של לורנס איש הרב, וכך כתוב על גבי אחורי הכרטיס של האיש שיעלה מיד לבמה: החולמים בהקיץ הם אנשים מסוכנים, משום שהם עשויים להוציא לפועל את חלומם בעיניים פקוחות כדי להגשימם, וזה מה שעשיתי. והוא, קוראים לו רועי ג'ינג'י סדן, והוא יספר לכם את הסיפור הבלתי יאמן שלו, שבו הוא הקיף את העולם ברכיבת אופניים במסע של 4 שנים רצופות, חצה 6 יבשות, 42 מדינות, וגמה 66,000 קילומטרים, 66,000 קילומטרים של הגשמה עצמית. קבלו בבקשה את רועי סדן, ג'ינג'י כמוני, אני לא היחידי כאן. תודה רבה. שלום לכולם, צהריים טובים. שמי רועי סדן, ג'ינג'י כבר הכרנו. אני בן 30, מהיישוב אורנית, ואת החלומות הגדולים שלי, הראשונים שלי, לא הגשמתי. שלום. אז אני רועי, אני בן 30. שלום. וכל המכשירים האלה יותר מדי. אז מי שרועי סדן, אני בן 30, ואת החלומות הראשונים שלי לא הגשמתי. כשהייתי ילד, בצעירותי, רציתי להיות שחקן כדורסל הכי טוב שיש, הייתי ממש טוב, אבל לא הייתי מספיק טוב. ואז הלכתי לצבא, רציתי להיות הלוחם הכי טוב שיש למדינה שלנו, והייתי לוחם, אבל לא איפה שרציתי, אבל זה גם עבר. ואז אמרתי שאני לוקח את החלומות שלי, ואני הולך ללכת בכל הכוח, ואני הולך להגשים את עצמי. ואז התחלתי. בגיל 22, חציתי את ישראל ברגל, שביל ישראל ברגל, זה היה מדהים. הגעתי למקום שנקרא ארבל, מי שמכיר. שם הלכתי לישון שם, בין הסלעים, מזרון, שק שינה, כולי ממש עייף, אחרי שבוע של מסע, ואז הגיע איזה זוג להתנשק שם בלילה, ולא היה לי כוח, הייתי כל כך עייף, לא עניין אותי. אז הבחור עובר לידי, פוסח מעליי, לא שם לב אליי, אמרתי, טוב, ניחה. ואז הבחורה עוברת לידי, היא שמה לב אליי, שמה לי פרוז'קטור על הראש, היא עושה לי, אימא לב, מה זה? אני עושה לה זאב, היא עושה, אימא לב, זאב! אז ידעתי שהולך להיות מאוד מעניין בעולם. אחר מכן, הלכתי 1.5 שנים, הייתי בהימאליה, בהודו ונפאל, עשיתי את הטרקים הכי חזקים שיש להימאליה להציע, 45 יום לבד, ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אנחנו צריכים, what's next? ואז לשמחתי הצלחתי להצטרף לקורס טיפוס הרים עם הצבא ההודי, במשך 3 חודשים עמדתי בשלשות ועשיתי הקשבים בהודית, רק בשביל ללמוד את הליכות ההרים ולשרוד במקומות הכי קשים בעולם. ואז נגמר הכסף. אני בן 24, מה עושים עכשיו? יש לי כבר כרטיס חזרה, אחרי 1.5 שנים. מה עושים עכשיו? פסיכומטרי, אז נראה לי כמו לטפס את האברס ברברס. עכשיו זה נראה לי יותר אפילו. ואז אמרתי, אולי אני אקיף את העולם באופניים. נשמע גדול, נשמע ג'ינג'י, נשמע טוב. אבל לא רכבתי לפני זה. לא ידעתי לתקן פאנצ'ר. הגעתי ארצה, התחלתי לעשות גוגל, ולראות מי נגד מי, מי בעד מי, איך מתחילים בכלל. אז אחרי הרבה אימונים והרבה הכנות, החלטתי שאני הולך להקיף את העולם, ואמרתי לעולם שאני הולך להקיף אותו. ביקשתי רשות כמובן, ויצאתי.
עכשיו, הרצאה היא לא תהיה הרצאה רגילה, אנחנו נראה גם סרטים שאני אוכל להמחיש לכם מה העולם הזה נתן לי, וחשוב שתהנו, זה הכי חשוב בחיים. אז בואו נראה את הקליפ הראשון בבקשה. קר, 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 קור כואב. כל האבק ואני מסריח ואני עייף ואין לי מים ואני רעב. עולה, יורד, ממש כמו רכבת הרים, רק שאין פה רכבת. יש פה אופניים, ואין פה מנוע, יש פה רגליים, ולב. אני בקו 0-0-0-0-0, ברוכים הבאים לקו המשווה! וואו! 10,000 קילומטר? איי, זה כיף! את האמת, אני לא מעכל את זה, שאני הולך לסיים עוד יבשת. אני חושב שעדיין לא הקלתי את זה שחציתי את אמריקה, לפני יותר מחצי שנה. אז זה מדהים, הרשע הזו. אז זה המסע. וזה גם טוב מדי פעם לעצור שנייה ולראות מה הגבול, מה החלום אומר, ומה הלב, לאן הלב רוצה להגיע. כי הלב זה המצפן הכי טוב שלנו. הוא רק יגיד לי לאן ללכת. ובואו נתרכז עכשיו בשינה, כי זה חשוב. למחר יש פה הרבה ילדים ומכשולים וחמורים ועזים ברחוב הזה. אני סיימתי את אפריקה, חבר! לא סתם האלפים, בחורף של האלפים, וגם כפור, טירוף פה. אתם רוצים להעביר לכם מה זה קור? זה קור. עוד נשמור! זהו, אין יותר אוהל. אין יותר אוהל. עד אגם שצפרדים והם לא מתחשבים בשכנים, אז הצעה שלי אף פעם אל תבנו בית ליד בצד צפרדים. לוקיישן, לוקיישן, לוקיישן. אין פה כלום ויש פה שום דבר, פשוט מפחיד. המקום הזה לא לאנשים נורמליים. זה לא בריא. יש לי כאב הלב. לא מבחינה מנטלית, מבחינה פיזית, כואב. איזה קור! יש לי קרח על הזקן! איי, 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 אני משוגע. 今天以色列环球自行车。סיום אסיה, הגעתי לים. Meditation, meditation. The flies are not bothering me. I am strong and they will not break me down. מה שאתם רואים כרגע זה הקילומטרים האחרונים שלי בדרך עפר במסע. זהו, אלסקה, פירו, מה עוד? כל פטגוניה, אפריקה. בפמירס, טאג'יקיסטן, אוזבקיסטן, קזחסטן, אוסטרליה, היו מלאות
בדרכי עפר, דרך עפר זה דרך המלך שלי. בדרכי עפר, בדרכים האקסטרימיות, רואים את האנשים המיוחדים ביותר, אבל עוד כמה קילומטרים, אין מנוס. אז הנה, מתחילים כבר להרגיש את האספלט, ו... אבל זה מה יש, כל דבר לסוף. תודה רבה, זה היה 4 דקות מ-4 שנים. אתמול קראתי שבחברה של וולט דיסני היו 3 קומות. בקומה העליונה היו את החולמים, האלה שיש להם את החלומות. בסדר. בקומה התחתונה, השנייה, היית אלה שחושבים איך לעשות החלום, מה לקחת מפה, איך להגשים אותו. ובקומה התחתונה, בקומה הקרקע, היה את הביצועיסטים, אלה שלוקחים את החלום ועושים אותו הלכה למעשה. ולי, אני הייתי באוהל, בלי קומות. אני גם חלמתי, גם תכננתי וגם הקשמתי. אף אחד לא אמר לי לאן ללכת, אף אחד לא יגיד לי לאן ללכת. כל עוד הלב שלי אומר לי לאן ללכת, אני יודע שזה הדרך הנכונה. וזה באמת היה קשה. לקחת 40 קילו בלי אוכל ובלי בלי אוכל ובלי מים, זאת אומרת שאם במקרה אתם חוצים את בוליביה בקיץ או קזחסטן, אז זה הולך להיות 70 קילו, וחודשים על חודשים לא לישון במקום מסודר, ולדעת שלא משנה מה, לא משנה מה יפגע בי. וקיבלתי הרבה כפות, נכנסה במכונית פעמיים, אבל לא אותה מכונית. שדדו אותי עם אקדח במקסיקו. אפילו התאהבתי בדרך וגם זה נגמר. הייתה לי מלאריה שכמעט הרגה אותי והייתי חודש מושבת. אבל תמיד ידעתי לחזור לאותו מקום שהפסקתי בו לרכב, לקום בבוקר, להנשק את הגלובוס על צווארי ולהמשיך הלאה. כי אנחנו פה בשביל להגשים את עצמנו. אני שמח... אני יכול להגיד לכם את האמת. התחלתי בגלל שזה רציתי לממש את הפוטנציאל שטמון בי. ידעתי שזה הייעוד שלי בחיים. ואם אני לא אעשה את זה, אז אני לא יכול להסתכל על עצמי במראה. להסתכל על המפה של העולם, ואני אסתכל בצורה יכולתי יותר. יצאתי בגלל שרציתי להגשים את עצמי. לא יצאתי בדרך, גם תמיד שאלו אותי במדיה העולמית, אני הרוכב אופניים הישראלי הכי מוכר בעולם, ואני לא מגדיר את עצמי בכלל רוכב אופניים. אני חולם. האופניים היו כלי להגשמה. אז תמיד שאלו אותי, how come you didn't do that for a greater cause? למען מטרה נעלה? למען עולם ירוק, שלום כלל עולמי, אז היה גם גלעד שליט, והכל ברצינות. אמרתי להם, תקשיבו, אני אגיד לכם את האמת, אם מישהו יגיד לכם שהוא הולך לקחת 5 שנים מהחיים שלו, ולקבל את כל הכפות שאני קיבלתי ולהמשיך, ולהגיד שהוא עושה את זה בשביל מישהו אחר, זה לא אמיתי. אני עשיתי את זה בגלל שהלב שלי קרא לי לעשות את זה. אבל עם הדרך, אני שמח שיצרו איתי קשר שגירו את ישראל בעולם, וכל מקום שהגעתי, עשיתי הסברה על ישראל, דיברתי מול אלפי ילדים ומול אלפי מבוגרים, יהודים ולא יהודים, וככה הראיתי להם את הישראלי האחר, עוד פן שלנו, שאנחנו לא רק בחברה מיליטריסטית, אלא שאנחנו כל הזמן עם M16 או עם ציציות, אלא אנחנו גם רוצים לראות עולם, רוצים לחוות, רוצים להיכשל ורוצים ביחד לקום. רוצים פשוט להגשים את עצמנו. ואחד מהדברים שקיבלתי במסע, וזה הכי חשוב, זה לדעת לקבל. באנגלית אומרים את זה to embrace. לקבל את האתגר. אנחנו יודעים, כל הזמן יש לנו את האתגרים שלנו בחיים. אני בטוח שיש לכם המון אתגרים. ותמיד אנחנו אומרים, אוי, אין לי כוח. אבל אני יכול להגיד לכם, שאם הייתי אומר, אין לי כוח, אז באמת לא הייתי עושה את זה. ברגע שאנחנו רואים את הפסגה, ואנחנו אומרים לפסגה, תודה רבה שיש לי עכשיו עוד 2 שבועות עלייה, ואני יורד, אחר כך עוד 2 שבועות, ואני יורד, וככה זה חוזה חלילה, ולהגיד תודה רבה על כל המדבריות שאנחנו נעבור בחיים, כי ברגע שנסיים אותם,
אנחנו נהיה יותר חזקים, נהיה יותר טובים בסופו של דבר. צריך לקבל את האתגר, ויותר מזה, צריך לאתגר את האתגר. אז אני רוצה להסביר לכם מה עשיתי. בקליפ קטן אני אסביר על המסע שלי ועל המפה ועל המסלול שעשיתי. זה היה מסלול מעניין. אם אפשר בבקשה את הקליפ, אני אשמח. והלכתי, אוקיי, זה העולם. ביולי 2007, אחרי הכנה של שנה וחצי, התחלתי את המסע. התחלתי את המסע בפרודו באלסקה, בנקודה הכי צפונית באלסקה. התחלתי טונדרה, דובי גריזלי, ואז עברתי לרוקי של קנדה. מהרוקי של קנדה למערב ארצות הברית, כל הווסט קוסט, מקסיקו הענקית והיפה, גואטמלה, הונדורס, ניקרגואה, אל סלוודור, פנמה, קוסטה ריקה ואז פנמה. ואז טסתי לדרום אמריקה, התחלתי בנקודה הכי צפונית בדרום אמריקה, בקרטחנה, הגעתי לאנדים, חצי שנה הייתי באנדים, גובה 5,000 מטר, אקוואדור, פרו, בוליביה, שם חגגתי 20,000 קילומטר, בוליביה, צ'ילה, ארגנטינה, צ'ילה, ארגנטינה, צ'ילה, ארגנטינה, וסיימתי בארץ האש, אחרי 20 חודשים ו-30,000 קילומטר. אחר כך לקחתי טיסה לקייפטאון, לאבשת השחורה, והתחלתי דרכי באפריקה, מקייפטאון, מדרום אפריקה. חציתי את לסוטו, אחר כך סוואזילנד, מוזמביק, שם היה לי את המלאריה המטורפת, מלאווי, טנזניה, קניה, וסיימתי בצפון אתיופיה, אחרי שכל חודש שלם האתיופים זורקים על היוונים, עד שאלו אותי למה, אבל ככה זה. ואז הגעתי לארץ, עשיתי איזה שבוע מנוחה ולהגיד שלום לאמא, וקפצתי לספרד, בחורף, כן? ספרד, צרפת, באלפים, שוויץ, איטליה, יוון, ואז לטורקיה, שם אבא שלי בא לבקר אותי, זה פעם ראשונה שיוצא מישראל, ואז גרוזיה, ואז ארבג'אן, שם סיימתי את החלק האירופאי שלי, לקחתי מעבורת, עברתי את הים הקספי לקזחסטן, אקטאור, כלום ושום דבר שם במדבר הזה, אפילו הגמלים חושבים שהם הלכו לאיבוד, אוזבקיסטן, טאג'יקיסטן, קירגיסטן, סין. סין כל כך ענקית שאני התחלתי במקום שנקרא קשגר במערב סין, שהוא יותר קרוב לתל אביב מאשר לבייג'ינג, וזה בסין. חצי שנה, ואז הגעתי, מאוד קר היה שם, הגעתי איפה שהחומה הגדולה נפגשת עם האוקיינוס, זרקתי אבן וטסתי לניו זילנד, לא רואים את זה, אבל חציתי גם את ניו זילנד, סיפור של 3 חודשים. ואז טסתי לפרף במערב אוסטרליה, חציתי את כל המדבריות הגדולים של אוסטרליה, ויקטוריה וסיפסון, ואז ירדתי למטה לאדלייד, מלבורן וסידני, סיימתי ביולי, ואז טסתי לארץ, לקחתי אוטובוס, הגעתי לאילת, עשיתי סביב דאווין, וסיימתי בכותל, 2-5 חודשים. תודה. תודה רבה. עשיתי. צריך להגיד תודה לאגוז. שעשו לי ביטוח. ותודה למי שיעשה לי ביטוחים בהמשך, כן? לא צריך לעשות ביטוח ריסק אולי, הבנתי. תודה להורים. תודה להורים. תודה לכולם. גרסיוס על אביד, אל תשכחו. ואת אימא, ואני אדבר קצת על אימא. בטח רובכם שואלים מה אימא חשובה. אז אימא שלי מורה. וכשיצאתי מישראל, גרנו עדיין באורנית, והם עברו דירה. הם עברו דירה לקירת אונו, והיא מלמדת עכשיו בסביון. אז לפני שנתיים נערך, באה אחת מהמורות ושיתפה את אמא שלי, היא אומרת לה, אני מה זה מתגעגעת לילד שלי? לא ראיתי אותו 3 חודשים. אז אמא שלי אומרת לה, מה מדברת? שלפה לאס. מה מדברת? אני לא ראיתי את הילד שלי יותר מ2.5 שנים, זה היה אז. אז היא עושה לו, 2.5 שנים? מה הוא עושה בעולם 2.5 שנים? אז אמא שלי רוצה לשמור על פרופיל נמוך, עושה לה, הוא מחפש את עצמו בעולם. אז המורה השנייה אומרת, טוב, חיפוש עצמי זה בהרבה יותר טוב מהמשוגע הזה שראיתי מקיף את העולם באופניים, בטלוויזיה. אמרתי לה, היא תמיד רצתה, הלכתי לישון, כשהייתי ילד, הלכתי לישון עם אטלסים. אז אמרתי, רואי, אתה תהיה גדול, אתה תהיה מורה לגיאוגרפיה. אז אמרתי, זה יבוא לך ככה. אני לא, ולא ידעתי, את האמת, אני לא יכול להגיד לכם שידעתי מה אני הולך לחוות. זה היה נחמד להסתכל על מפה של העולם ולצייר
אוקיי, אני הולך מפה לפה, ובהתחלה זה היה בכלל, גינס מגדיר הקפת עולם במסע של 20,000 קילומטר, רק. שנה וחצי, פלוס מינוס, תלוי בפקקים ובסקרניות. אבל למה לעשות את זה יותר? ואז אמרתי לצי ג'ינג'י, תגיד לי, מה אתה נורמלי? ווסט קוסט, איסט קוסט, אירופה הקלאסית, סילק רוד, ואחר כך אוסטרליה, סיים את זה בשנה וחצי? זה לא ג'ינג'י. אמרתי, טוב, בוא נוסיף גם את דרום אמריקה. אבל אם כבר מוסיפים את דרום אמריקה, צריך להגיע עד הסוף, 9 חודשים. ואז תגיד לי, מה אתה נורמלי? אם אתה כבר מגיע לארץ האש, תתחיל כבר באלסקה, תעשה טיפ טיפ טיפ. עוד 50 שנה. ואז אם תגיד לי, ג'ינג'י, אתה נורמל? אתה יכול להגיד שאתה מקיף את העולם ולא תהיה באפריקה? עוד 9 חודשים. פלוס מינוס יצא בסופו של דבר, 4.5 שנים כמעט. היו פקקים, שוב פעם, מה אני אעשה? דברים אי אפשר. ותמיד אני זוכר שלפני המסע הייתי מסתכל, אני הישראלי היחיד שעשה כזה דבר, והייתי מסתכל בתמונות של אחרים, והייתי מראה לאנשים את ה... רציתי להציג את המסע, שיתנו לי חסות, וקיבלתי הרבה כאפות כמובן, למה שיתנו לי כסף לעוד 4 שנים? מי אמר שסמנכ"ל שיווק יישאר באותו תפקיד? אז אחד מהמצגות שלי, תמיד הראיתי תמונות שנופים, מדבריות, אנדים, הימלאיה, ג'ונגלים, דברים שעברתי, כן? ואז אחד מהחברים הכי טובים שלי, קוראים לו רוני נפתלי, אמר לי, תקשיב ג'ינג'י, יש לי משהו אחד חסר לי במצגת, איפה האנשים? אתה תראה עם הדרך, הוא צדק, כל כך צדק, שאנשים זה הדבר המדהים בעולם. הר זה הר, זה לא משנה, בסדר, אני מטפס הרים, אני יודע להבדיל בין הר באנדים או באלפים, אבל האנשים האלה, זה הדבר מדהים. אנשים שיש להם כלום, יצאו להביא לכם הכל. ואני יכול להגיד לכם שאחרי שנה, לא רק רחבתי מסביב לעולם, רחבתי לתוך העולם, לתוך האנשים, לתוך הלבבות של האנשים, וזה היה הכי קשה לי, להיפרד מהאנשים שנתנו לי הכל. ולא בגלל שהם רוצים, הם רק רוצים לעזור לי. לא יצא להם כלום מזה, יש מצב טוב שאני לא אראה אותם יותר בחיי. אבל הם רק רצו, הם האמינו בי, והאמינו בעיניים כוחות, בחלום שלי. וביחד חלמנו ביחד. יכול להגיד לכם שכל המדבריות שעברתי, וכל הסבל, וכל הבדידות, במינוס 20, ושום דבר לא עובד, ואין עם מי לשתף, אין כלום. אין למישהו להגיד לילה טוב במשך חודשים, אולי 500 קילומטר רדיוס. אז היה שווה את זה. ברגע שאני מגיע לבית ספר, ואני מספר את הסיפור, ואז באה לי ילדה קטנה ואומרת לי, Thank you for the inspiration. עשיתי את שלי בעולם הזה. כי בשביל זה אנחנו פה. בשביל לגלות את עצמנו ולצאת. ואנחנו לא חולמים חלומות של אחרים. אני חולם גם רק את החלומות שלי. ואני לא בן אדם תחרותי, באמת שלא. אני בן אדם הישגי. אני רוצה להיות רועי הכי טוב שיש. כי בשביל זה אני פה. ואני זוכר גם לפני המסע... אהבה? היא תפסה אותי. לא, היא ספרדיה. ספרדיה שהייתי איתה במשך שנה וחצי, מדהימה. היא באה לבקר אותי בכל מיני מקומות שיכולתי. ואני יכול להגיד לך, לשתף אותך, שזה היה אחד מהאתגרים היותר קשים. להגיד, לתת לנשיקה ולעלות על אופנה, על אמונה, על האופניים שלי, ולהחליט שמה לעשות כרגע, המסע והחלום יותר גדול מאהבה. וזה קרה אותי. זה היה אחד מהדברים היותר קשים שעשיתי. כי שברתי לעצמי את הלב, ועכשיו אני מקווה שאני יותר מוכן לדבר הבא, למסע הבא. אנחנו נגיע לזה. אז כשהייתי בארץ, ההרצאה שלי די מובנית, אנחנו נסיים את זה כמו צריך. ואם לא, אז יהיה מעניין, זה בטוח. לפני המסע, כל חבריי, עשינו ערב יפה, וכולם אמרו, ג'ינג'י, אתה תראה לעולם. אתה, כן, אנחנו צריכים נגד כל הזמן, אנחנו, אתה תראה לו, עזוב, אמרת 3 שנים, ככה 2.5, אתה תראה, אתה תראה. אמרתי להם, תקשיבו, חבר'ה, זה לא מי נגד מי, זה מי בעד מי. אני לא הולך משהו, להיות נגד משהו בהרבה יותר גדול ממני. אין. ברגע שאנחנו מקבלים את זה ואומרים תודה, אני רוצה לגלות, העולם רוצה להתגלות, בשביל זה אנחנו פה. לא נגד, לא נגד אף אחד, אנחנו בעדנו. זה בטוח. אספר סיפור שהייתי
בלסוטו, באפריקה, מי שלא יודע, לסוטו זה בתוך דרום אפריקה, ושם הגעתי, כל הזמן הייתי ישר מאוד ג'ינג'י, אמרתי, אני מגיע לצ'יף, כל מקום שהגעתי ישר לצ'יף, לא מעניין אותי מזכירות, תנו לי את המרכל, תנו לי את הצ'יף. הלכתי לצ'יף, כמובן אין בינינו שום שיחה, אני לא יודע כלום, אני יודע רק לדבר, מאוד פשוט הרי, שפה, מה צריך לעשות, אני צריך לשתות, אני צריך לאכול, צריך לישון, מאוד פשוט בחיים, אם ממש באים עם אנרגיה כמו שצריך. אז הצ'יף הזה היה גם רופא אלילים, אז היה לו את כל האינסטרומנט של הגולגולות ואורות וכל הדברים האלה, ואז אשתו מכינה לנו קדרה כזו, לקח לה איזה שעתיים להכין את הקדרה הזאת עם אורז, עם משהו, ואז, ואני מת מרעב, מנימוסים, אני לא יכול לאכול, אני צריך לחכות. ואנחנו מחכים, הוא מסתכל עליי, אני מסתכל עליו, very good, very good. ואז היא מביאה לנו את הצלחת. צלחת גדולה, אחת, שתינו. מה קורה פה? אין מזלגות, אין שום דבר, כן? אין נסקים, אין סכום. ואז הוא בא, לוקח חופן עם היד, ומאכיל אותי. עכשיו, אחר כך. לא, לא, לא. מלאריה מגיעה מיתושים, זה לא מזה. אני אגיד לך מה חטפתי מזה. ואז הוא מחכה, הוא לא אוכל. ואז אני מבין שאני צריך להאכיל אותו. אז אני לוקח, מאכיל אותו, הוא לוקח, מאכיל אותי. ככה אנחנו משחקים פינג פונג במשך איזה שעה, רק בשביל לסיים צלחת אחת של אורז עם משהו. ואז אנחנו יושבים, הוא מסתכל עליי, אוקיי, אוקיי, הוא מסתכל עליו, אוקיי. ואז רציתי לשבור את הקרח, אני מצביע על הקדרה, אני עושה לו very good, מומו, אז הוא מתחיל לצחוק, מצביע ועושה מיהו מיהו. אין מה לעשות, זה לא רק שהלכתי ללא נודע, גם אכלתי את הלא נודע. אנחנו נראה עוד קליפ, תמיד אמרתי לכם שהתחלתי בגלל החלום שלי, לא עשיתי בשביל אף אחד, וגם את החלומות הבאים שלי, ההבדל בין עשה גדול למסע עצום, זה עם כמות האנשים שאתה סוחף איתך בזמן המסע. כל המסעות שלכם, כל המסעות שלכם, אני לא מדבר על להקיף את העולם, או לרוץ ככה, או לטפס אברסט כתבים. גם לכם, כל אחד, כל אחד והמסע שלו בחיים. אבל ההבדל בין מסע גדול למסע עצום, כמה אנשים אתם סוחפים בזמן שאתם חולים בעיניים פקוחות, שאתם עניים בדרך. אני יודע שברגע שאני אבחר את החלום הבא, יהיו הרבה אנשים, כמו שהיו איתי, רחו איתי. איזה אלפי אנשים, לא פיזית, מנטלית, הייתי לבד שם. דרך אגב, כל הצילומים שראיתם, זה אני צילמתי. אין צוות. זאת אומרת, מה שראיתם אותי הולך, שמתי את המצלמה על חצובה, הלכתי וחזרתי. בגלל זה יצא 66, אם לא, אם היה לי צוות, זה היה לוקח 64 אולי. עם כאב ראש אולי, אבל בסדר. אני תמיד אומר הלכנו, אני אגיד לך למה. כי זה אני, קוראים לאופניים שלי אמונה. ואתה מפתח מערכת יחסים מאוד יפה. לפעמים אמונה בדרך כלל דוחפת אותי, אבל גם אני לפעמים דחפתי אותה. אז תמיד צריך להגיד אנחנו. כי אני אגיד לך, עשיתי את זה לבד, אבל לא עשיתי את זה בצורה בודדת. הייתי כל כך הרבה עזרה מהחברים שעזרו לי. הרבה מאנשים שלא הכרתי לפני זה, שהכירו אותי בעזרת אמונה. והרגשתי תמיד שאני ביחד עם משהו. תמיד אתה צריך להגיד שאוקיי, לפעמים יש לך את האתגר, אבל לפעמים גם ההשראה לוקחת אותך קדימה. תמיד רציתי להגיד לעצמי שיש לי עוד סיבה בשביל לחיות כמו שצריך. אמונה? אמונה? וואי, זה סיפור. שדדו אותי במקסיקו. זה היה סיפור ענקי עם אקדח, וזה היה מאוד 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 מבאס, כן? זה היה קפה. חזרתי לסן דיאגו, שם התעזרתי בכל הציוד שאני צריך. הייתי גם בטלוויזיה, בפוקס ניוז, אז האמריקאים עשו מזה בצורה מאוד אמריקאית. ישראלי שמקיף את העולם באופניים, נשדד במקסיקו, ואמריקאים came to the rescue וזה. היה מאוד סבבה, התקשרו לפוק, לתחנה, ואמרו להם שהם רוצים להקפיץ אותי לאותו מקום, אנשים טובים, ואחרי 10 ימים התחלתי בדיוק מהמקום שבו נשדדתי, ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, הרגליים שלי עובדות, הלב שלי פועם, ואמונה לצידי, קדימה לחיים. ככה היא קיבלה את המסע. תודה. תודה רבה. נשארו לי רק 11 דקות, אז אני אמרתי לכם שהתחלתי בגלל שאני רוצה להתחיל, רוצה להגשים את עצמי, אבל לפעמים יש לנו הזדמנויות בחיים לעשות משהו גדול מאיתנו.
משהו לפעמים שיותר גדול מהעולם הזה. שהייתי באיסטנבול, יצרתי קשר רוכבת עיוורת מישראל, שמה אורלי טל, בת 50, מירושלים, כתבה לי ואמרה שהיא שמעה עליי, והיא רוצה שאני אקשים את החלום שלה, בזמן שהיא תבוא לרכב איתי באמצע החלום שלי. אני יכול להגיד לכם שאמרתי, תקשיבי, אני צריך לרכב על זה, נראה לי זה גדול עליי, כי אני באתי, אין לי שום אינטראקציה, אני רוצה לעשות את ה-100%, אבל אני לא יודע אם אני יכול. מדם מוגבל, אני צריך להיות איתו 24 שעות. אמרתי, אני צריך לרכב על זה. אחרי 3 חודשים אמרתי לה, אורלי, בסדר, תבואי, אני אפילו אעזור לך מהכסף שאין לי, מההרצאות. הבאתי אותה, אני אביא אותה, ואז היא הייתה מורה להגיע לדרום מזרח אסיה אחרי סין. אבל לצערנו, נכנסה במכונית פה בארץ, והיא לא יכלה להגיע, שברה את הרגל. ואחרי 3 חודשים היא תמיד רצתה, ואני לא יכולתי לחכות, כן, העולם מחכה לי. חציתי את אוסטרליה, ואז אמרתי, אורלי, אין בעיה, אנחנו נביא אותך. היא הגיעה לאדלייד ביחד עם חבר, וביחד רחבנו 1,100 קילומטר, על אופני טנדם כמובן, ואני יכול להגיד לכם שזה אחד האתגרים הכי גדולים שהיו לי בזמן האתגר הזה. צריך להבין, אני לא הכרתי אותה לפני זה. והיא תמיד, תמיד אומרת, רואי, זה היה בליינדט, אין מה לעשות. והייתי צריך להכיר אותה לפני כמובן, ואני יכול להגיד לכם שהיה לי מאוד קשה להגיע מאקסטרים לונלינס לאקסטרים ביחד, וגם, אבל אני שמח בסופו של דבר שצלחנו לעשות את זה, ובואו נראה את הקליפ הבא, ואז נראה לכם שגם אפשר לראות יותר שיש אנשים עיוורים לצדנו. וזהו, בואו נראה את ה... בבקשה, את הקליפ השלישי. שהכוונה נותנת אמונה לא מבין מה קורה וחושב מי שומע את מה שבלב ורואה עתיד וחושב תמיד שהכוונה נותנת אמונה ורואה עתיד וחושב תמיד אני
תודה רבה. היה ממש מדהים האתגר הזה. והתמונה הזו, קצת שאלו אותי פה, במאחורי הקלעים, איך מימנתי. הרי צריך מישהו ששלם לי על הפסטה. אז אחרי שקיבלתי הרבה לא בארץ, אמרתי, אני לא יכול, אני חייב להתחיל, העולם מחכה לי, אני לא מחכה לאנשים אחרים. והתחלתי את המסע, ביחד עם תרומות של חברים טובים, והמשפחה שלי עזרה. האמינו, כמו בתואר ראשון. ואחרי שנתיים וחצי, אחרי שחציתי כמה יבשות, חברת מעדן נתנה חסות ונתנה לי את כל מה שאני צריך להמשך המסע. ועכשיו אני מקלקל את עצמי, פלוס מינוס, מתרגל לחיים בישראל, וישראל תהיה הבייסקאמפ שלי. מפה אני אלך למקומות יפים בעולם, תמיד אני אחזור. מאוד חשוב לנו, אנחנו חיים בעולם של אינסטינקט. אני רוצה עכשיו להיות פה, אני פה, כוכב נולד, כל הדברים האלה וזה. היום אני פה, מחר אני פה. אם אני אקח את הכנס הזה עכשיו, את כל העולם הזה, ואשים אתכם בגובה 5,000 מטר, רק 5,000 מטר, ייקח לכם כמה שעות עד שלא לא יהיה לכם אוויר, אתם תחנקו. למה? כי אנחנו לא רגילים לזה. לא רגילים להגיע כל כך מהר. צריך לבנות עצמנו. מי שיודע, מטפס את האברס, טיפוס האברס, זה לוקח חודשיים. למה? עולים לקמפ 1, יורדים. עולים עוד פעם, לקמפ 2, יורדים למטה, אוכלים כמו שצריך. מגיעים, מכינים את עצמנו בשביל הפסגה. ורק אז אנחנו יורדים. קודם כל, בואו נכין את עצמנו טוב, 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 ואז נרוויח את הפסגות הכי חזקים שלנו בחיים. אני רוצה לחזור, בבקשה, אני אסיים עם שיעור שלמדתי בקורס הטיפוס, שקוראים לו Mountain Manners, הליכות הערים. נמדוק לנו, אחד מהם, זה כל פעם שיש מטפס הרים שמגיע לקראתנו, אנחנו תמיד מקבלים אותו יפה, שלום, מה קורה, מה אתה צריך, אתה צריך משהו? הוא מספר לנו על הדרך שהוא עבר, אנחנו מספרים לו על הדרך שעברנו, בשביל להיות ביחד, להיות ביחד, אנחנו נהיה יותר חזקים. הוא יודע דברים שאני לא יודע לעולם. אני יודע דברים שהוא לא יודע, אז בואו נדע ביחד. והליכה האחרונה, שלימדו אותי, וזה הפילוסופיה שלי כרגע בחיים, זה תמיד שאנחנו מגיעים לקמפינג גראונד שלנו, אנחנו עוזבים אותו יותר נקי ממה שקיבלנו, איפה שישנתי. אנחנו מגיעים למעל, יושנים, טוב מאוד, צריך לנקות. וניקינו הרבה, זאת אומרת, של קורסים משנים קודמות, ניקינו פחיות ודברים כאלה וזה, הוספנו לעצמנו עוד 10 קילו רק למטה. זה לא מספיק שלנו 40 קילו, צריך עוד. וזה משהו אחד שאני אשמח לעשות כל עוד אני חי. שאני אעזור את הפלנטה הזאת, שאתם תעזבו את הפלנטה הזו, אני מקווה שתעזבו אותה יותר נקייה, יותר טובה, ממה שקיבלנו אותה. כי זה הכוח אצלכם, כוח אצלנו. רק צריך להאמין וקדימה למסורות שלכם בחיים. תודה רבה, נהניתי.